כמו הנביאים הקנאים לשם, הוא קינא לפועל ולתואר ולשם, ובחצות הששית בחלונו היה רושם במילונות תילי תילים, מילים יפות, מילים עפות, מתגלגלות מן הלשון. אליעזר. השיר ששמענו עכשיו זה שיר אליעזר בן יהודה, שנכתב על ילדי מתי כספי. הוא מציג את אליעזר בן יהודה כגיבור תרבות, שבזכותו אנחנו מדברים עברית מודרנית. שפה שיכולה לתאר כל דבר ביום יום, מגידה ועד מכנסיים. אליעזר בן יהודה נולד בליטא בעיר לוזוקי, שאז נחשבה לאחת האימפריות הרוסיות בשנת 1858, ונפטר בארץ ישראל בשנת 1992. הוא גדל בבית חרדי חסידי להוריו יהודה לייב פרלמן ופייגה פרלמן. בגיל 5 נפטר אביו ונותר עם אמו בלבד. אמא שלחה אותו ללימודי ישיבה, ובגיל 17 התוודע לרעיון של תחיית עם ישראל בארץ ישראל, והוא החליט להקדיש את עצמו למטרה זו. בשנת 1878 נסע אליעזר לפריז ללימודי רפואה, אבל לאחר 3 שנים נטש את הלימודים בגלל שהחל לחלות במחלת השחפת. בשנת 1881 התחתן עם אשתו דבורה, וכבר באותה השנה בספטמבר עלו לארץ ישראל לירושלים העתיקה, ושכרו יחד דירה בת 2 חדרים מעל שוק הושע כותנה. בתחילה עבד בעיתון החבצלת כעוזרו של ישראל דוב פרומקין, ולאחר מכן ייסד 2 עיתונים נוספים. בשנת 1891 אשתו נפטרה והשאירה אחריה 5 ילדים קטנים. 3 מן הילדים נפטרו עקב מחלת הדיפתריה, שאז הייתה מסוכנת, היה קשה לזהות אותה ולתת לה טיפול נכון. חמדה, אחותה הצעירה של דבורה, הציעה לאליעזר עזרה בגידול הילדים, ובשנת 1892 היא הגיעה לארץ ישראל ונישאה לו. חמדה אהבה את הרעיון הציונות והחלה ללמוד עברית במהירות, ואפילו עזרה לאליעזר בכתיבה ובעריכת עיתונות. בן יהודה התאמר שמינקות ועד כמילה מיום בואו, בעברית מילה ועד מותו כרותה לו ברית עם העברית. מה עשה עבור החייאת השפה העברית? אליעזר בן יהודה התעניין מאוד במאבקו של העם הבולגרי לעצמאות, ומשם חשב על רעיון תחיית ישראל על אדמת אבות, ומאוחר יותר על תחיית הדיבור העברי. כאשר נדבק במחלת השחפת נשלח לבית חולים, ושם הוא פגש איש בשם אברהם משה לונץ', שהיה תושב ירושלים וחוקר עברי. החלו לשוחח שניהם בעברית עם הגאיה הספרדית. אמונתו של אליעזר בן יהודה והחייאת השפה העברית התחזקה. אליעזר החל לכתוב את המאמר הראשון שלו בעברית שנקרא שאלה נכבדה, ופורסם בעיתון השחר. העיתון חבצלת פעל בירושלים עוד לפני שאליעזר בן יהודה עלה לארץ. בן יהודה, שגר באלג'יר באותו זמן, שלח מאמרים לעיתון חבצלת. פרוקמין, עורך העיתון, הזמין את אליעזר בן יהודה לעלות לארץ ולעזור לו בעריכת העיתון. ב-1881 עלה אליעזר עם אשתו לירושלים. במאמר בכתב העת חבצלת, גיליון 26-28, תרמ"ב 1882, אליעזר בן יהודה כותב את הדברים הבאים: עוד לא הייתה עת לישראל, מיום צאתו מארצו, אשר האחדות הייתה דרושה לו כהיום. דבר גדול וכבד מאוד עלינו לעשות הפעם, אשר לא בכוח איש אחד, אף ולא בכוח אלפי אנשים יעשה, כי אם בכוח כל העם כולו. אך האחדות הזאת לא תהיה לו בלתי אם שפה אחת ידבר, ושפה אחרת מבלעדי שפת אבותיו לא תיתן לו האחדות הזאת. רק בשפה עברית יחיה ישראל בארצו. אם לא נשכיל מעט לדבר עברית, בשבתנו, בביתנו ובצאתנו, לטייל בלכותנו, לשוק, לקנות, לא נצליח. אתם הצעירים, התאחדו, התחברו, יהיו לאוגדות, להחיות את שפתנו הנובלת בארץ אבותינו. בן יהודה הקים את עיתון הצבי, הפעם עיתון מודרני ונועז המקדם את השפה העברית המדוברת. בשנת 1884 בעיתון הוא הכניס חידושי לשון רבים, סיפורים ותרגומים של יצירות מספרות העולם, ובעזרתם הפיץ את רעיונותיו וכוונותיו עם השפה העברית. היו בעיתון מדורי חדשות חוץ ופנים, ואפילו מדור אופנה שחמדה בן יהודה כתבה.
בנוסף לעיתון חיבר מילון ללשון העברית, וזה נחשב למפעל הגדול ביותר בדרך החייאת השפה. כך נשמרו מאות מילים שחידש, כמו דגדוג, ממחטה, ואלון וכולי, מילים שפיתחו את השפה להיות יותר מודרנית. תקופה קצרה לאחר מכן, בספטמבר 1889, ייסד עם שותפים חברת שפה ברורה, ומטרתה הייתה להפוך לכל בני ישראל שפה אחת ברורה, שאז הייתה קיימת רק בתפילות. מייסדי החברה קיוו להכניס את השפה העברית לדיבור היומי של היהודים. החברה החלה לפרסם רשימות מילים עבריות הנצרכות בחיי היום-יום, ואליעזר עזר בתרגומם. במשך 30 שנה עסק בעיתונים, ובנוסף, שנת תר"ן 1890, ייסד בן יהודה איחד עם דוד ילין את ועד הלשון העברית, שהפך לימים לאקדמיה ללשון העברית, ועמד בראשו עד פטירתו. הרגיז את אליעזר בן יהודה שכל כך הרבה יהודים דיברו בשפות זרות. כל כך הרגיז אותו שהעביר את בנו לבית ספר של בנות, רק כדי שידבר בעברית המתפתחת. אז בהמשך אליעזר בן יהודה הצליח לגייס מורים הדוברים העברית ללמד ברחבי העולם עברית, רק בבתי ספר יהודים. בן יהודה תמך בהקמת בתי ספר עבריים, ואף כתב ספרי לימוד בעברית כמו קיצור דברי הימים לבני ישראל בשבתם על אדמתם. המכשולים שחווה בעת פועלו עבור השפה העברית והחייאתה. אליעזר בן יהודה נגד החברה החרדית. למרות שכיום אליעזר בן יהודה נחשב לדמות ומוערכת וסמל ציוני, בתקופתו ובעיני חוגים חרדיים, גם כיום, הוא נחשב לדמות שנויה במחלוקת ואפילו שנואה. זאת מכיוון שמטרתו להחייאת השפה העברית נתפסה כזלזול בשפת הקודש והורדה מערכה. עד אז, העברית נועדה לתפילה ולצרכים דתיים בלבד, ולא לדיבור יומיומי. הקהילות החרדיות דיברו בעיקר יידיש וראו בה כשפת היום-יום ראויה, כי היא נבדלת מהעברית הקדושה. כשהבינו שהרעיון של בן יהודה מתחיל לצבור פופולריות, הם חששו מהמעמד החדש שהעברית עלולה לתפוס כשפת שיחה לאומית. הקהילה החרדית פתחה בפעולות מחאתיות רבות נגדו וחיפשה דרכים לעצור את היוזמה. בין היתר, הם גם ניסו לפגוע בו אישית. יוסף ריבלין, שהיה אישיות בולטת ביישוב הישן בירושלים, יזם שליחת עצומה חתומה על ידי הרבנים לשלטונות העות'מאנים. בעצומה ניתן כי בעיתונו של בן יהודה פורסמו תכנים הקוראים למרד. את המאמר פרסם חותנו של בן יהודה, נפתלי הרץ יונס, בעיתונו הצבי, ובו נטען כי יש לראות בחנוכה לא רק כחג של הדלקת נרות, אלא גם כסמל לגבורה וניצחון יהודי. אמנם דעות כאלה כבר פורסמו בעבר, אך הפעם הרבנים השתמשו בזה כתירוץ לפעול נגדו. העות'מאנים, שלא רצו לעסוק במורכבות בירוקרטית מול הרבנים, נענו לבקשתם ואסרו את בן יהודה בירושלים. סביר להניח שהוחזק בבית הכלא המרכזי סמוך למקדש הרוסים, אך אין מידע חד משמעי. במכתבים לאשתו ולבנו, בן יהודה הביע תחושת קשות של בושה ומבוכה סביב המשפט והמאסר. למרות זאת, ברור שלא היה בוגד, אך הפרשה מעורבת בפוליטיקה ובשחיתות השפיעה על מצבו הנפשי. לאחר חודשים, בלחצים רבים של ארגונים יהודיים ובעזרת בנו, שוחרר בן יהודה. הפרשה הזאת מראה שאף על פי ההאשמות והמכשולים, הוא המשיך בעקשנות ולא ויתר על מטרותיו, גם כאשר ניסו להפילו בכל הדרכים. איתמר בן אבי, בנו של אליעזר בן יהודה, הילד העברי הראשון. בנו של אליעזר בן יהודה, איתמר בן אבי, נולד ב-1882, ביום שבו נוסדה המושבה ראשון לציון. הוא נולד בשם בן ציון בן יהודה, אבל שינה את שמו לאיתמר בן אבי. ראשי תיבות לאליעזר בן יהודה, מתוך רצון ללכת בעקבות אביו. הוא נחשב לילד העברי הראשון, כי לראשונה אחרי 2000 שנה העברית הייתה שפת עמו ולא רק שפת תפילה. איתמר גדל בירושלים, בבית שבו אביו התעקש לדבר רק עברית. הוא לא הורשה לשמוע או לדבר אף שפה אחרת. זה יצר ניתוק חברתי. הוא לא הצליח להתחבר לילדים אחרים בגילו, ובתקופה שבה העברית עדיין לא הייתה שפת דיבור. זה הפך אותו לילד חריג. היו שהתייחסו אליו כאל מין ניסוי של אביו. אחרים אמרו שבן יהודה עוקד את בנו על מזבח העברית, כמו שאברהם עקד את יצחק, אפילו בטקס הברית שלו.
בן יהודה גורש מבית הכנסת בקריאות כופר, ורק בבית כנסת ספרדי הסכימו לערוך את הטקס. תמר היה ילד, שר פעם עם חבריו את ההמנון הצרפתי. כשאביו ראה את זה, כל הילדים ברחו. הוא נשאר לבד. בן יהודה כועס מאוד, העניש אותו ב4 הצלפות, אחת על כל בית בשיר. בהמשך איתמר למד בפריז ובברלין. הפך לעיתונאי ולקח חלק בעריכת עיתון הצבי. הוא תיאר איך הכריח את עצמו להתרחק מכל שפה זרה, כדי להישאר נאמן לרעיון של אביו. את דבריו, אביו הכריז שהוא מקריב את בנו על מזבח את חיה של הדיבור העברי, ואכן הקריב את הילדות שלו למען רעיון גדול. למרות הילדות הקשה, איתמר הרגיש חלק מסיפור חשוב. הוא ראה בעצמו דמות מרכזית, כמעט גיבור, בסיפור התחייה של השפה העברית. מילים עבריות שחודשו ברוח המורשת של אליעזר בן יהודה. אליעזר בן יהודה תמיד ייזכר כאב מייסד של השפה העברית. אך עם חלוף השנים מגיעות התפתחויות טכנולוגיות חדשות, סלנגים עדכניים וביטויים שלא התקיימו לפני כן. כל אלה מביאים איתם צורך למילים יהודיות בעברית להיווצר. אליעזר היה אדם נבון ובעל ראש פתוח והבין את חשיבות שדרוג השפה עם הזמן. אליעזר אמר, יש להרחיב את הלשון כדי לספק לדוברים פתרונות מיידיים, ובהיעדר מילים מתאימות לצורכי היום-יום, יש להרחיב את הלשון בשתי צעדים מהפכניים. סיפוח של שורשים בערבית ויצירת מילים חדשות, יש מאין. אז כעת אקריא קומץ של רשימת מילים עדכניות שחודשו לאחרונה ברוח המורשת של אליעזר בן יהודה. מחשה, סיילנסר בעברית, כמו סיילנט מוד. חשמלון, מתרגם את המילה אלקטרישן. גלונית, מתרגם את המילה פלאש דרייב. צפנון, חנון או גיק. לסיכום ההסכת, בפודקאסט דיברנו על אליעזר בן יהודה, האיש שהחזיר את השפה העברית לחיים. סקרנו את סיפור חייו, מהילדות בליטא דרך העלייה לארץ ישראל ועד להחלטה להקים משפחה שדוברת רק עברית. דיברנו על הבחירה הקיצונית הזאת ועל המחיר שהיא גבתה ממנו ומבני משפחתו. הראינו איך בן יהודה לא רק דיבר על שפה, הוא פעל בלי הפסקה, ייסד עיתונים, הקים את ועד הלשון, חיבר מילון ענק והכניס מילים חדשות לשפה כמו דגדוג, ממחטה וכו'. במקביל, הוא ספג המון התנגדות, בעיקר מהחברה החרדית שראתה בו איום על קדושת העברית. סיפרנו גם על בנו, איתמר בן אבי, הילד העברי הראשון, שחי חיים לא פשוטים בגלל הדרך שבו אביו בחר. ובסיום חיברנו הכל להיום, איך המורשת של בן יהודה ממשיכה דרך חידושי מילים מודרניים שמתאימים לעולם הדיגיטלי. בסופו של דבר, בן יהודה הוא לא רק חלק מההיסטוריה, הוא דוגמה לאדם עם חזון ברור, שלא חיכה שמישהו אחר יפעל במקומו. הוא שילם מחיר אישי כבד, אבל בזכותו כולנו מדברים היום עברית חיה, חופשית ומתפתחת. הוא מזכיר לנו שעם התמדה, נחישות ואמונה ברעיון אפשר להזיז ערים. דמות כמו שלו נותנת השראה לא רק בלימוד היסטוריה, אלא גם בחיים עצמם.